יותר טוב של קלאש רויאל, והיום אנחנו נעשה משהו מיוחד. כן, מה שאתם רואים את המסך הסופר מג'יקל. אנחנו נעשה אתגר הסופר מג'יקל, אז בואו נפתח אותה. 5,700 גולד, מטורף. 102 חריצים. שיט, לא טוב. 380, מה אני אעשה ב-380 דף? שיט, 126 חריצים, ויש פה לג'נדרי. הלג'נדרי זה הוא אינפרנו. אומייגאד, אינפרנו. לא חציתי את זה, אבל סביר, אינפרנו, סבבה. וקיבלנו את הפקה, נשפר אותה לרמה 3. עוד 2 לרמה 4, מטורף. אנחנו נשחק עם הדק שיצא, וואו שיט. לא עשיתי, סליחה. לא נעשה בסוף אתגר סופר מג'יקל על להשתמש באינפרנו, שנייה. נשים את האקסיק שינר. נכון, קיבלנו 3, זה טוב. ררים סבבה, אחלה ררים. לא יודע מה להשתמש. זה או האקסיק שינר. נלך לאקסיק שינר, יאללה. טוב, מה אני אחליף במקום נחליף את הפקה. נשחק במשחק. תלך עליהם, תן לו, יש. לא שיט, הוא לא הלך עליו. ויש. הורדנו לו את הבניין. נראה לי הוא פרש על ההתחלה. וואי, אינפרנו, מטורף. לג'נדרי שלי. יש. נראה לי לא היה לו וי-פיי או משהו כזה. נפתח גם את הג'יינט צ'סט. טוב, אינפרנו. יואו. שלב מטורף. בואו נשחק עוד משחק, למה לא? יאללה, אנשים XX יושינר. איפה? אני לא כל כך יודע עליו ממש הרבה, אבל אני אשחק איתו. לא סקלטון, פיט. למה הגנת? ולמה הגנת? זה היה טוב. שים פה זאפ מהר, יש. לפחות תיגע בבניין. מה? לא היית יכול לעשות משהו גרוע. טוב. וואו, אני לא מאמין שקיבלתי אינפרנו. יש. לפחות לג'נדרי. הפעם השנייה שאני פותח סופר מג'יקל בחיים. זה ככה ואז אינפרנו פיין. עכשיו אשים את הג'יינט סקלטון. ברור. אמן. יש. ממש טוב. מהצד שלי. יאללה ותהרוג אותם לפחות. לא הרג אותם, טוב. לא הכי טוב. לא, וואו, כמה דמג' הוויץ' עשתה. מלא. אינפרנו. אינפרנו.
טוב, הפרינסס תהרוג את האינפרנו, ואני אגן. רונג ריידר, תגיד לי שאין לו זאפ, תגיד לי שאין לו זאפ. טוב, אין לו זאפ. אז נשים אינפרנו. תגיע לבניין, סיט. בסדר, אבל הוא שם את הג'יינט סקלטון ככה. אז אולי אני אעשה לו קצת דמג'. קצת דמג'. כן, קצת. טוב, שיט. עשיתי שיט להרוג. יופי, אינפרנו. ונראה לי שניצחנו את זה. וואו, אינפרנו זה טוב לדק שלי. גוד גיים, well played. טוב, אני בשיא שלי, זה טוב. אני מתקרב לאט לארגן 10. לא, אני לא בשיא שלי, שיט. טוב, אולי נשחק עוד משחק. טוב, לא משנה. טוב, אם נהניתם, תנו בלייק, תנו בסאב, ויאללה ביי.